כן. מהדברים שדשדשתי... אתה רוצה לסיים פה את זה? לא, זה בקשר. אוקיי. כשיש בעצם, כשבאדם יש לו רצון, יש לו ספקטרום רחב, אינסופי של, של רצונות. ובעצם יש לו את הרצון, אז יש לו את כל הדברים האלה שאתה מדבר עליהם, האהבה, השנאה, כל הדברים האלה. בעצם זה שיש לו רצון, יש לו את כל הדברים האלה. נכון, נכון. יש לו חסר. אינסופי של רצונות. לא שאני שמתי לב, אז אתה מרגיש את כל זה. עכשיו רגע, אבל בואו נתקדם, אה? איך זה קשור לחנופה? אז מה זה? מה זה חנופה בפורמלי בפשיטות? חנופה בפשיטות זה מישהו שעושה משהו כדי שיאהבו אותו. מה זה חנופה בפשיטות? אני רוצה שהוא יאהב אותי, אז אני מחניף לו. זה הלבוש הכי גשמי של חנופה. שזה בעצם, אתה אומר, אני רוצה שהגוף שלי יאהב אותי, שיגרום לי להרגיש סובה, לכן אני אחניף לו, אני אעבוד למענו, אני אוכל למענו. שזה בעצם, אתה אומר, אני רוצה שהמציאות תאהב אותי, אני רוצה לחשוב שהמציאות אוהבת אותי, על ידי זה שתהיה כרצוני, ולכן אני אתאמץ למענה. אני אנסה לשנות אותה, כדי שהיא תחזיר לי אהבה, כדי שהמציאות תחזיר לי אהבה. אבל מה כתוב פה? שהאדם כל כך רעב לאהבה, עד כדי כך שהוא מוכן לאכול לאוכל מקולקל, דהיינו לקבל אהבה של שקר. מה זאת אומרת? זאת אומרת, יש שני סוגי אהבה. יש אהבה אמיתית. מה זה אהבה אמיתית? שתמיד טוב לך. ויש אהבה שקרית, שכאילו טוב לך, אבל לא באמת טוב לך. כאילו אוהבים אותך, אבל לא באמת אוהבים אותך. עכשיו, הבן אדם, אם הוא היה בריא בנפשו, והוא היה רעב לאהבה, הוא היה מתגלה, מתבונה לתוכו, ומגלה שהוא אלוהים. ואם אתה אלוהים, אז כולם אוהבים אותך, בזה אומר, אתה כבר לא צריך אותה להכניף לאף אחד בשום דבר. עכשיו, יכול להיות שבפרקטיקה ביום-יום, אתה כן תכניף למישהו, יכול להיות. אבל אתה בחוויה, אתה לא חווה שאתה עבד, אתה לא חווה שאתה תלוי בזה. עכשיו, זה נקרא אהבה של אמת. מה זה אהבה של אמת? שהיא באה מתוכך, שטוב לך מבפנים בלי סיבה. אבל... שהיא באה מרצון של אמת. שהיא באה מזה שאתה מבין שאתה אלוהים. כן. אהבה שאינה תלויה בדבר. אבל אם אתה משקר לעצמך ואתה שוכח שהכל אחד ושוכח שאתה אלוהים, אז מה שזה גורם שאתה אומר אני רוצה שיאהבו אותי כי את אלוהים אוהבים והנשמה שלך מתגעגעת לכך שיאהבו אותה, ואז אתה מתחיל להחניף לאחרים כדי להשיג אהבה של שקר. זה הכוונה, הרצון להשיג ריגושים זמניים או הרצון להשיג הנאות זמניות או משהו כזה. זה הכוונה, אהבה של שקר. ומה קורה לבן אדם שהוא מאוד רעב, ומרוב רעב הוא אוכל אוכל מקולקל, מקבל קלקולי קיבה, נכון? אז זה הרעיון הוא. אם אתה, זה בדיוק בהקבלה. הבן אדם כל כך צמא, כמו עם המים מים, הבן אדם כל כך צמא, שבמקום ללכת לשתות את המים הטובים, הוא הולך לשתות את המים המלוכים, ואז כל פעם שהוא שותה מים המלוכים, אז הוא נהיה עוד יותר צמא, עוד יותר צמא. זאת אומרת, שבזה, שהאדם, בוא נלך על הפשוטו, בזה שהאדם מחניף למישהו כפשוטו, בזה בעצם הוא מאמלל את עצמו. למה הוא מאמלל את עצמו? כי ברגע שאתה מחניף למישהו, אתה בעצם אומר לעצמך, תקשיב, אני צריך שהוא יאהב אותי. וכשאתה אומר לעצמך, אני רוצה שהוא יאהב אותי, אתה בעצם אומר לעצמך, אני לא יכול להרגיש טוב בפנים. כי אם אני יכול להרגיש טוב בפנים, למה אני צריך שהוא יאהב אותי? כאילו, כי אתה לא יכול גם וגם. בעיקרון, אתה יכול גם וגם. אתה יכול להגיד, אני אוהב את עצמי בפנים, אף על פי כן אני רוצה שאוהב אותי, כמו עליהם, גם אחדות, גם נפרדות. אבל בתכלס, אצל בני האדם, כשהוא אומר, אני עושה למען משהו, זה תמיד בא, הוא בעצם מכניס לעצמו למוח, שאני לא יכול להרגיש טוב כבר עכשיו. זה צמצום של עצמו. נכון, נכון. ומה כתוב, במקום, כשהאדם נאחז באהבה חיצונית, אז במקום לאהוב את עצמו מבפנים, זה גורם לכך שהאדם נאחז בשקר, כאילו הוא לא יכול לאהוב את עצמו באמת מבפנים. עכשיו, ברגע שהאדם משקר ומחניף למישהו אחר, הוא מחזק אצל עצמו את המחשבה שלו שצריך שאחרים יאהבו אותו, כי הוא לא אוהב את עצמו מספיק. ויש לך מחניף למישהו, אתה בעצם גורם לעצמך לשנוא את עצמך. אני לא מבין מה זה לאהוב את עצמי, אני אוהב את עצמי. להיות מרוצה מעצמך, בפשיטות, לאהוב פירושו לרצות את מצבך. שבע רצון. להיות צבע, בדיוק, שבע רצון, שאתה רוצה את מצבך, זה נקרא שאתה אוהב את מצבך. אז זה לא עצמי, זה עצמי. את המציאות, את המציאות. ומי ש מקלל את השני, פוגע בשני, מקלל, מדבר מילים לא יפות. זה הפוך לזה, הוא כאילו לא רוצה חלופה. יש לו בעיה הפוכה.
אז זהו, אז אני רציתי להבין את הבעיה הפוכה. למה הוא מקלל? כי הוא מנסה להרגיש טוב. אנחנו הולכים על אותו קונספט. אותו קונספט, הכוונה. אותו קונספט, אבל כשהוא מקלל מישהו, מה מניע אותו? שהוא בגאווה או משהו? לא, אבל בוא נלך על אותו קונספט. אם הוא מחמיא לו, זה כי הוא רוצה להשיג טובת הנאה ממנו. אבל אם הוא מקלל אותו, זה בסופו של דבר כי הוא רוצה להשיג טובת הנאה מהתהליך. אוקיי. מה זאת אומרת? דוגמה, עכשיו בא מישהו, אתה מקלל אותו, למה אתה מקלל אותו? אתה כאילו רוצה לגרום לעצמך להרגיש יותר טוב, אתה לא יכול להגיד אני מרגיש טוב מבפנים, זאת אומרת אני צריך לקלל אותו כדי להרגיש טוב, אתה בעצם שונא את עצמך. כשאתה עושה משהו שהוא לא אמת, אז אתה בעצם שונא את עצמך, כי אתה כאילו עושה, אתה מקלל אותו כדי להוציא עליו את העצבים, כדי להרגיש טוב בסוף. זה בעצם אתה אומר לעצמך, אני לא יכול להרגיש טוב כבר עכשיו, אני קודם צריך לקלל אותו כדי להרגיש טוב. בסופו של תהליך, שנייה, בסופו של תהליך, אתה עושה את הפעולה כדי שתאהב את עצמך יותר. איך שנסורב את זה, בסדר? גם אם אני אוהב את עצמי יותר כי הוא יקלל אותי, גם אם אני אוהב את עצמי יותר כי הוא יברך אותי, לא משנה. בסוף, עשית את הפעולה כי רצית להשיג ממנו משהו. איך הסקת מזה ש... לא ממנו, סליחה, מהאירוע. אתה אומר, אם אני אריב איתו, זה אני ארגיש יותר טוב. למה אתה כאלה מישהו מרגיש? למה זה ירגיש? למה בן אדם מרגיש טוב? איך נוצרת זה? יש איזשהו זעם שאתה עוגר בתוכך, אתה לא מצליח להביא לו מזור בעצמך, כי אתה לא שלם עם עצמך, כי כל דבר מוציא אותך משבתך, ואז כדי להקל על עצמך, אתה חייב לבטא את הזעם הזה. אז הזעם הזה יכול לבוא בצורת כללה, הוא יכול לבוא בצורה של הרמת קול, יכול לבוא בכל מצורות, אבל זה הצורך הזה, אז מנהלה... חסר לך משהו, חסר לך. חסר לך זה שחסר לך. עכשיו, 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 התהליך הזה, למה כשאני מקלל אותו זה גורם לי להרגיש יותר טוב, זה שאלה אחרת. זהו, זה משהו. אני יודע, אבל זה נושא אחר. אבל כרגע אתה מקלל אותו כי זה גורם לך להרגיש טוב. מהמון סיבות. תמיד בסוף תחשבו על הקטע של האלוהים. כי אלוהים יכול להגיד את מה שהוא חושב. כי אתה כאילו רוצה את המשפט צדק, אתה כאילו רוצה... יש כל מיני היבטים, אבל בתכלס אתה מחניף, אתה כאילו עושה משהו בשביל משהו, זה הרעיון, אז אתה בעצם בן אדם מאוד עני, אתה כל מיני קבץ לדבות, אתה כל מיני תלוי בצורות חיצוניות. עכשיו, בצורה כללית יותר, כל פעולה שאתה עושה כדי לשנות את המציאות, אתה בעצם בן אדם עני, כי אתה תלוי בצורה החיצונית של המציאות, אתה עני, אתה אומר, הלוואי שהמציאות תהיה כזאת, הלוואי שהמציאות תהיה כזאת, אתה כל הזמן מקבץ לדבות. לא טוב לך, קיצר. זאת מהות החנופה, אתה מחניף למציאות, אתה עובד למענה, אתה מתאמץ למענה כדי שהיא תשנה את הצורה שלה שתאהב אותה. זאת אומרת, אתה אומר, אני מוכן להתאמץ כדי שהמציאות תשתנה למעני. אז אתה בן אדם מאוד עני. עכשיו, כולם עניים בעצם, זה הרחמנות האמיתית. זה שאין לו אוכל בסדר, אין לו אוכל, אבל בתכלס הבן אדם שובל תמיד, לא משנה, יש לו אין לו אוכל. אבל שהרבה אנשים רואים קבצן, מרחמים עליו, אבל בעצם אין עצמם קבצן, זה בצורה מסוימת. בצורה מסוימת, כל עוד יש לך רצון, אתה קבצן. נכון, נכון, אתה כל היום מקבץ את הרצונות. אתה יש לך כאילו רשימת, אתה עבד. אבל המציאות רוצה שתמלא לך אותה כל הזמן, תמלא לי את הרצון. נכון, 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 אבל אם אתה היית רואה את זה בעין, היית מרחם על הפנימי, על הנשמה שהיא רעבה. זה לא קשור לחיצוני. כן, אתה אומר, יש לו אין לו כסף, זה לא משנה, אבל תכלס הוא אף פעם לא מרוצה, זה היה. אוקיי, מי רוצה להמשיך? שירי אז. ומי שיש לו עיניים של אמת... ומי שיש לו עיניים של אמת, הוא רואה את האמת, כמה כולם מסכנים. שהם כל כך תלויים במה שהם חושבים. עכשיו שימו לב. רואה את האמת, כמה כולם מסכנים שהם תלויים במה שחושבים עליהם, זה בעצם לבוש של כולם מסכנים שהם תלויים בצורה של המציאות. כן? זה רק צורה. אבל פה זה לבוש... של מי שיש לו עיניים של אמת, הוא רואה כמה כולם מסכנים שהם כל כך תלויים בצורות מסוימות של המציאות. ויש כאלו שנדמה. זה נדמה, כאילו הם עשירים בממון, אבל הם עניים מאוד גדולים, שהם תלויים תמיד במה שחושבים עליהם. שהם כל הזמן מתאמצים, שהם סוכן בעיני אחרים, שמסכנים ואומללים באמת. כן, אז פה כפשוטו, יש כאלה שנדמה לך שיש להם הרבה מאוד כסף, אבל הם אנשים מאוד עניים. למה הם מאוד עניים? כי בתכלס הם מאוד תלויים בכסף שלהם. בן אדם עשיר זה בן אדם שלא תלוי בכסף שלו. בן אדם עני זה בן אדם שתלוי... מה זה עני? בפשיטות. עני זה מישהו שאין לו כסף, עשיר זה מישהו שיש לו כסף. אוקיי, זה פשיטות. אדם עשיר... מה הכוונה? עכשיו, עני... אבל לא תלוי בשום דבר.
אני זה מישהו שאין לו כסף. עשיר זה מישהו שיש לו כסף, וכפשוטו. עכשיו בוא נלך לצד אחד קדימה. אני זה מישהו שאין לו כסף, ואז הוא לא יכול להשיג את התועלת שהכסף מביא לו. העשיר לעומת זאת שיש לו כסף, הוא יכול להשיג את התועלת שהכסף יכול להביא לו. אבל אם אדם יש לו כסף, והוא לא משיג מזה את התועלת שהכסף יכול להביא לו, יש בן אדם אחר שיש לו קצת כסף, אבל הוא כן משיג את התועלת שהכסף מביא לו, אז מי יותר עשיר? הוא שבמעט כסף יכול לקנות יותר, הוא שבהרבה כסף. אם בן אדם יש לו מיליון דינרים עיראקים, הוא לא יכול לקנות בזה הרבה. אבל אם יש לו כמה שקלים ישראלים, הוא יכול לקנות בזה הרבה, אז מי יותר עשיר? זה לא פונקציה של כמות הכסף, זה פונקציה של כמה אתה יכול להשתמש במשאבים שלך. עכשיו, אם יש לך את כל הכסף שבעולם, אבל לא הצלחת למלא את החסרונות שלך, אז זה משמעות לכסף. אבל אם רוצה ללך לקצה השני, אבל אם אין לך כסף בכלל ואין לך חסרונות, אז אתה הכי עשיר. קשור לחוויה הפנימית. אבל זה עדיין לא אומר שכל מי שיש לו כסף חיצוני, אין לו דעת או שיש לו, אין לו חוויה של שלמות. האם זה אומר? אני לא... לא, זה לא אומר. זה לא אומר חוויה שמי שיש לו כסף הוא גם בר דעת. זה לא אומר. לא מחויב שום דבר. לא תמיד יש קשר בין החיצוני לפנימי. זהו. יכול להיות שיש, בחיצוניות, אם יש לך יותר שכל, אתה יכול להשיג יותר כסף, אבל בעיקרון זה לא מחייב, יכול להיות שיש לך המון שכל, ואתה לא רוצה להשיג כסף. אתה לא חייב להשיג כסף, יכול להיות שאין לך שכל, ברמחת כסף, בטעות. כן, יש כאלה גם בזה... זה היה לך מזל, אז ברמחת כסף. כאילו, אם היו ברמת השכל, אין לך כל כך הרבה סלע. רגע, אז מה כתוב פה? אז קודם כל כך, יש כאלה שנדמה שיש להם כסף, אבל הם עניים מאוד גדולים. שהם תלויים תמיד במה שחושבים עליהם. יש פה עוד היבט. הרעיון של הכסף זה עד כמה הוא ממלא לך את הצרכים. אבל אם בחוות המציאות שלך יש לך המון צרכים, שאתה צריך שיכבדו אותך, שאתה צריך... תראו, בפשיטות, תסתכלו על האנשים עשירים. יש אנשים מאוד עשירים, שממש אתה כאילו מרחם על הבן אדם. אתה אומר כאילו, תראה כמה הוא תלוי במה שחושבים עליו. כאילו, זה רחמים. אתה אומר כאילו, אתה לא צריך מה קורה בתוכו. אם זה מה שאנחנו רואים בחוץ, מה קורה בתוכו? הוא כל הזמן צריך להדגיש שהוא המפורסם, שהוא זאת אומרת, כאילו, תראה מה... איך הוא השתגע במנגלון, איך הוא השתגע. והם כל הזמן מתאמצים, למצוא אחד בעיני אחרים. שזה נקרא בן אדם, אני. מה יש לו? אז יש לו עוד רכבים, בסדר? יש לו עוד בתים. אבל בחוויית המציאות שלו, אין לו. עכשיו, וגם אם יש לו, הוא תלוי בזה. הוא מפחד לאבד את זה. אז זה גם סוג של אני. הבנו? ומי שיש לו? ומי שיש לו ספר של אמת, הוא יודע שהבושה הגדולה ביותר שבה צריך להתבייש האדם היא לפי כמות האחוזה שלו בכסף שלו. ראתם מה זה אומר? יש? לא, תקריא את סוף הפסקה. והאחוזה בכסף פירושה עד כמה רגשות של האדם תלויים בכמות הכסף שיש לו ושהוא רוצה שיהיה לו. כי זאת? הבושה הגדולה ביותר בעולם, שהאדם, שהוא מלך של אמת, שהכל כרצונו תמיד, הוא כל כך נמצא בתודעה של עבד, עד שהוא תלוי כל כך בכסף כדי לספק את רצונותיו. וזה רק משום שהוא כל כך משוגע, עד שהוא לא חווה את המלך שלו. עכשיו פה זה מוזכר בטקסט המקורי, זה מוזכר בסיפור על הבעל תפילה של רבי נחמן, שהוא אומר שהייתה את המדינה של הרמון, שהם חיפשו את הכסף, ואז הם פגשו את הבעל תפילה, אז הבעל תפילה נתן להם לאכול את המאכלים המיוחדים, הכוונה נתן להם שכל, ואז שהם טעמו את המאכלים, הם פתאום, הם, כל מה שעניין אותם בחיים זה הכסף וכסף ברמה בדיונית, אבל כשהם טעמו את המאכלים של הבעל תפילה, אז הם התביישו בכך שיש להם כסף, וכל אחד לקח את כל הכיסים וישר רוקן אותם החוצה. רצו להתרחק מזה כמה שיותר, עד כדי כך שרבי נחמן אומר שאם היו רוצים לבזות מישהו, כאילו אם הוא רוצים לרדת על מישהו, הוא צוחקים עליו, והוא אומר, תראה כמה כסף יש לו, תראה כמה כסף יש לו, כדי לצחוק עליו כאילו. הוא אומר, תראה כמה מסכן. ושם רבי נחמן אמר שמי שיש לו את השכל של הבעל תפילה, כאילו מי שמבין את מה שמבין, אז הוא יודע שהבושה הכי גדולה בעולם זה כמות הכסף שיש לך. כאילו, ככל שיש לך יותר כסף, זה אומר שבזבזת יותר זמן בחיים, בתכלס. זה אומר שאתה יותר אומלל. עכשיו, אבל מה מודגש פה? פה מודגש על האחיזה שלך בכסף. זאת אומרת, אם מישהו עכשיו מביא לך כסף, מביא לך כסף, בסדר. אז שאלה כמה אתה אוחז בזה. אם אתה תלוי בכסף הזה, ככל שאתה יותר קמה על הכסף,
ככה אתה מסכן יותר גדול. זאת אומרת, אם יש בן אדם שיש לו 10 מיליארד, והוא קיבל אותה במתנה, אז הוא אומלל ברמה מסוימת, לפי כמה שהוא רוצה אותה. אבל אם בן אדם יש לו 10 מיליארד, ורוב האנשים שיש להם 10 מיליארד, זה אומר שהם עבדו בשביל זה, זה אומר שהם הכי צריכים להתבייש. כי הוא כאילו בזבז את כל החיים שלו בשביל כלום. אפילו בפשוטו בגשמיות אתה מבינים שזה כלום. כי הוא כבר הרוויח, כבר לא חסר, למה אתה ממשיך לעבוד? אבל זה מחלת נפש, הוא כאילו כל כך אומלל, כל כך מסכן, שיש לו והוא ממשיך לעבוד. פוחד שיגמר לו. עכשיו שנייה, אז בואי, אז זאת אומרת, הבושה הגדולה ביותר שבה צריך להתבייש, כאילו אם אתה אומר, במה אני צריך להתבייש? תתבייש לפי כמה אתה אוחז בכסף, עד כמה הרגשות שלך תלויים בכמות הכסף שיש לך, ושאתה רוצה שיהיה לך. כי זאת הבושה הגדולה ביותר בעולם. למה זאת הבושה הגדולה ביותר? כמובן שזה לא זאת, הכוונה עד כמה אתה תלוי בצורות החיצוניות. אבל בפשיטות, בגשמיות, ככל שאתה תלוי יותר בצורות החיצוניות, ככה אתה גם עודף יותר אחרי הכסף. זאת אומרת, אם חסכת כל כך הרבה כסף, כנראה שאתה ממש בטוח שהמציאות החיצונית משנה. אז אתה צריך להתבייש. למה להתבייש? כי אתה מלך בכלל, שהכל כרצונך תמיד, אבל אתה כל כך שכחת שאתה מלך, אתה כל כך משוגע שאתה חושב שאתה עבד, שאתה אומר, אני חייב שהמציאות תהיה כרצוני. זה בושה. הבן אדם כאילו משוגע לגמרי. יש לי נקודה אחת. כן. אני מבין את הבושה, רק אני לא מבין למה צריך להתבייש אם זה מה שאני רוצה מלכתחילה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, מי רוצה מלכתחילה? אם זה מה שאני המלך? אני המלך, כן. אבל אם אתה יודע שאתה המלך, אתה לא צריך להתבייש. זה שהוא לא מלך. אני לדוגמה נגיד רוצה כסף, אבל אני לא מתבייש בזה. למה? מאותה סיבה שאני לא מתבייש בזה שאני רוצה לאכול. בזה שאני לא מתבייש שום דבר. למה? כי אני מצמצם את עצמי. אם אתה בחוויה שאתה מצמצם את עצמך, אז אתה לא מתבייש בזה שיש לך צרכים, כי אתה בחר כלל יוצר את רצונך. כן, אני מבין שאם אתה בחוויה של מלך, עדיין לך מה להתבייש. אבל אני אסור לחזור להגיד לעבד, אז מה יש לו להתבייש? הוא עבד, מה הוא התבייש? הוא לא מעט, אתה מתכוון. לא. הוא בחוויה של עבד, הוא חושב שזה ככה. הכוונה שמול עצמך, כאילו מול עצמך, כאילו, בן אדם נגיד שרודף אחר כסף, כאילו מול עצמך, כאילו איך אתה לא מתבייש להתכחש לכך שאתה המלך? זהו, נכון אתה שואל איך אתה לא מתבייש? מעצמך, נכון, אני לא אומר שאתה יודע, אם היית יודע, לא היית רודף אחר, אם היית יודע את זה, כבר לא היית רודף אחר לזה, ברור. לא, הכוונה היא שאם היה לך שכל אמיתי, אז היית מתבייש. אבל דרך כלל אמרת שנגיד לך או מישהו אחר שיש לו שכל אמיתי, הוא לא מתבייש. נכון, אם יש לך אמיתי, אחי, לא מתבייש. שנייה, אני מסכים איתך. רגע, שנייה, חכה. בראשון, אחד, מתבייש, לא מתבייש מה שאתה רוצה תעשה, אוקיי? אחד. יש מתחתיו שלבים, דרגות, יש עוד היבטים. מהיבט מסוים, אתה אמור להתבייש, מהיבט מסוים. לא בשורש, בשורש מה אתה צריך להתבייש? לא, אני מבין שזה. בשורש אלוהים רוצה שאני ארצה, זהו, מה אתה אומר? בסדר? זה, הבנתי. עכשיו יש את העבד שאני לא מבין, הוא לא יכול להתבייש כי הוא עבד. יש היבט מסוים. זהו, אני מבין, אבל... אני אסביר לך את זה. אומרים שהגיהנום זה בעצם הבושה. מכיר את הנושא הזה? כן, כן. מה זה אומר? יבוא יום שאתה תחווה את הגיהנום. גיהנום של בושה. אתה תתבייש. תמיד תתבייש מעצמך. תגיד, איך אני נאחזתי בזה ולא הייתי צריך? תכאילו תהיה בפדיחה מול עצמך. תגיד, מה, לא ראיתי את זה? איזה רגע זה, יאללה. אתה כאילו, אתה כאילו מעצמך מתבייש. אתה אומר, כאילו מה? כאילו מה קרה לי? כאילו איך הגעתי למצב הזה? אני מבין את זה. עכשיו, שנייה. אבל, כשאתה מתבייש, זה תמיד כשיש לך גם את הקונטרה. כאילו אם אתה כל כולך המלך, אתה לא מתבייש. אבל כשאתה עדיין עבד שמגלה שהוא המלך, אז הוא מתבייש. הוא אומר, איך אני הייתי עבד כל כך הרבה זמן ולא ידעתי שאני המלך. זה נכון, בגילוי בתהליך. כן. ברור, כי בושה זה קונטרה של טוב ורע. אם יש בושה, זה עדיין יש לך טוב ורע. עכשיו אני אחדש לכם עוד משהו. אוקיי, זה הבנת את התשובה? כן, כן. אומרת, יש, כשאתה בחוויה של עבד ואתה מגלה שאתה מלך, יש לך חוויה של בושה. עכשיו אני אגלה לכם עוד משהו מסוים. בעיקרון, זה נגיד צער הגיהנום, צער הבושה. עכשיו, בעיקרון, התהליך הזה, גם אחרי שאתה מלך, גם אז עוד יש לך בושה מזה שאתה עבד. מה זאת אומרת? בן אדם נמצא בתודעה של עבד. וחי כמו עבד, ומתייחס עצמו כמו עבד, ומפחד. ביום אחד הוא מגלה שהוא המלך.
אז הוא נכנס לשוק, אומר, כאילו, מתבייש מעצמו, אומר, כאילו, מה זה, איך, איך, איך לא ידעתי, כאילו, מה, לא, לא קלטתי, כאילו, מה, איך, איך נתתי לזה לקרות? איך, לא, כאילו, הוא מתבייש, על הפדיחה, אומר, תקלוט כזה משוגע איתי, כאילו, מעצמו מתבייש. עכשיו, אחר כך הוא מבין שהוא אלוהים, אז הכל טוב לו. אבל אחר כך, גם בתוך האלוהים יש לך התקדמות. שיש אלוהים יותר גדול, יותר גדול, יותר גדול, יותר גדול, ואז אתה כל פעם מתבייש ביחס לקודם ועולה לבא. ואתה, יש תמיד דוגמה, גם אם אתה יודע שהכל מושלם, בהיבט של הטוב והרע שיש בתוך השלמות, עדיין אתה לפעמים מתבייש. אבל אתה בוחר בזה, איך אתה חושב? מהיבט מסוים אתה מתבייש, מהיבט מסוים אתה יודע שזה אחד, אבל מהיבט מסוים אתה מתבייש, אתה יודע שאתה לא עוד יותר אלוהים. כאילו, אתה מצד אחד מצמצם את עצמך, אבל מצד שני אתה מתבייש לזה שאתה מצמצם את עצמך. אתה אומר, חבל שלא צמצמצם פחות. זה סוג של פרדוקס. אתה גם מצמצם את עצמך, אתה בוחר את הלהתבייש, כלומר אתה בוחר להיות רעב.